בוקר טוב, יום שישי, מסכת חגיגה, דף ב'. בשעה טובה אנחנו מתחילים במצווה של עלייה לרגל. הכל חייבים בראייה. מחלוקת מרתקת בין רש"י לתוספות בשאלה האם הנושא הוא עלייה לרגל או הנושא הוא העלייה והבאת הקורבן. יש בזה נקודה מאוד מעניינת, גם ברמה הפורמלית וגם ברמה ההלכתית. נתחיל ברמה ההלכתית. האם יש משמעות לעלייה לרגל בלי שאתה מביא קורבן? הרי אנחנו לא באים סתם לשם. אז באמת קודם כל יש שאלה שהיא כנראה מחלוקת נתונה למחלוקת גדולה בראשונים. כי למשל ברמב״ם יש איזה משפט שכתוב שם, שמי שמראה פניו בעזרה ולא הביא קורבן, עובר בלאו שלא יראו פני ריקה וגם עובר על עשה. לעומת זאת, ראשונים אחרים אומרים שהוא לא עבר עליו, אבל מצוות העשה הוא קיים. זה ברמה הטכנית. האם אתה עובר עליו, או שאתה גם לא קיימת את מצוות העשה. אבל ברמה המהותית, יש כאן התבוננות מרתקת. האם יש ערך לקיים את מצוות ראיית הפנים בלי שאתה מביא קורבן? עצם העובדה שאתה נמצא שם, עצם העובדה שאתה מתקרב אל הקדוש ברוך הוא, ואתה מגיע אל המקום לראות אותו, האם גם לזה כשלעצמו יש ערך? נקודה שנייה מרתקת, שדנו בה הפוסקים, האם עלייה לרגל, מה שאנחנו קוראים היום, האם יש מצווה לעלות ברגל? האם ההליכה לירושלים היא חלק מהמצווה, אבל צריך לעלות ברגל? או שצריך, אפשר גם לעלות ברכב. האם במילים אחרות, ההליכה לירושלים היא הכשר מצווה, או העלייה לירושלים היא מצווה? למרות שזאת לא בדיוק אותה שאלה עצמה, כי יכול להיות שגם העלייה לירושלים היא מצווה, אבל עדיין לא צריך להפקה לעלות ברגל. אז בואו נבחין בין שתי השאלות. יש כאן שאלה אחת, האם עצם העלייה לרגל היא הכשר מצווה, או שהיא בעצמה מצווה? אז מאוד מעניין, יש רשב"א שאומר במסכת סוכה שאדם שהולך למצווה, כמו למשל להוצאת מת, הכנסת כלה ועלייה לרגל, הוא קורא לזה עוסק במצווה שפטור מהמצווה, משמע שעצם ההליכה לירושלים היא בעצמה מצווה. זה עדיין לא אומר שצריך דווקא ללכת ברגל, אבל יש גמרא שאומרת, אנחנו נראה אותה בעזרת השם עוד יומיים, לגבי אנשים שאין להם רגליים שהם פטורים לעלות לרגל. לכאורה, מה, למה פטורים לעלות ברגל? שיעלו באוטו, אין אוטו בזמן הגמרא, שינסו על חמור. לכאורה, יש כאלה שרצו להוכיח מכאן שבאמת יש מצווה ללכת ברגל. לעומת זאת, משה פיינשטיין ואחרים אומרים, מה פתאום, אין שום משמעות לשאלה איך אתה עולה לרגל, העיקר זה שאתה מגיע לירושלים, אם כן כל ההליכה בדרך היא רק הכשר מצווה והיא לא המצווה בעצמה. נקודה נוספת שראוי להתבונן בה והיא מרתקת. הגמרא אומרת, כשמביאה את מחלוקת בית שמאי ובית הלל, בשאלה מה עושים עם עבד, שחצי עבד וחצי בן חורין, היא אומרת, לישא בת חורין אינו יכול, לישא שפחה אינו יכול, ואז הגמרא אומרת, לא תוהו ברא לשבת יצרה. השאלה הגדולה שיש לשאול, מדוע הגמרא לא מזכירה את מצוות פריה וריביה? למה דווקא את לא תוהו ברא לשבת יצרה? כאן יש בראשונים תשובות שונות, אבל הנקודה שבעיניי אני רוצה להעיר אותה היא מחולקת לשניים. ישנה מחלוקת גדולה בראשונים. האם מעבר למצווה של פריה וריביה, נניח אישה פטורה ממצוות פריה וריביה, האם יש לה חיוב של לא תוהו ברא לשבת יצרה, לדאוג ליישובו של עולם, מעבר למצווה הפורמלית שאותה ציוותה אותנו התורה? אז זה ברמה, האם יש מצווה מדרבנן כזאת או לא? אז יש בדבר הזה מחלוקת תוספתים, יש תוספות כאן, יש תוספות במקום אחר. בפוסקים, הלכה למעשה, יש בזה נפקמינה להלכה. השולחן ערוך פסק שאישה לא תשב לבדה מפני החשד, כך גם הרמב״ם פסק. משמע שאין עליה מצווה מדרבנן להתחתן מצד לא תוהו ברא לשבת יצרה, אלא שזה רק עניין מפני החשד. משמע שאין מצווה מדרבנן, כך כותב הבית שמואל וכך כותב ערוך השולחן, שבאמת אין מצווה מדרבנן של לא תוהו ברא לשבת יצרה. אבל יש נקודה נוספת. העובדה שהגמרא מזכירה את לא תוהו ברא לשבת יצרה, אומר שמתייחסים כאן בעצם לאיזשהו ערך. ערך שאגב לא רק עם ישראל שייך אליו, אלא גם אומות העולם שייכים אליו. לא תוהו ברא לשבת יצרה, העולם נברא לישיבה, העולם נברא להתיישבות. וזו נקודה מאוד מעניינת. הגמרא הייתה יכולה לבחור בפסוק של פרו ורבו. אבל עושה רושם שהגמרא בכוונה בחרה פסוק מדברי קבלה שמדבר על ערך. הערך של פריה וריביה. אוקיי, אם זה לא היה מצד הערך מצווה, מה לעשות? הוא לא מחויב במצווה, אז אנחנו לא עושים שום דבר. אבל בית שמאי אומרים לבית הלל, לא תוהו ברא לשבת יצרה, אנחנו שייכים לאיזשהו עולם ערכי מסוים. והערך הזה הוא ערך של יישובו של עולם, קידומו של עולם. לא יכול להיות שיהיה איזשהו אדם שאתה מפקיע אותו מהדבר הזה. אני אומר את זה כי יש להתבונן בכלל, כשאנחנו עושים מאמצים עילאיים לזכות בני זוג בפרי בטן, במאמצים כאלה ובמאמצים אחרים.
הערך הזה, גם אם הם לא מחויבים פורמלית במצווה, לא תוהו בראה לשבת יצרה. מדהים שהמשנה הראשונה, הדף הראשון של מסכת חגיגה, שעוסקת בריאת פני שכינה, עוסקת גם בערך הזה, שהאדם מצווה להביא עוד בריאות שנבראו בצלם אלוקים. שלום שלום.